יש רב בראשון לציון שעכשיו בונה את 770, בונה קופי של חב"ד בראשון. אחד על אחד, בונה את מה שיש בניו יורק, בונה בראשון. והוא בשנת 2017 למניין הגויים, בראש השנה, לא הייתה לו ברירה, אשתו חלתה במחלה הארורה, והרופאים אמרו, אם אתה רוצה את האישה חיה, יש רק מקום אחד, last chance, זה ביוסטון באמריקה. רק שם אפשר להציל אותה. מאות אלפי דולרים בשביל להעביר אותה את התרופות ואת המטיסה ואת הניתוח הקשה. 3 שבועות, 9 ילדים שומרים עליהם החם והחמה וההורים. 9 ילדים חכים לאמא ואבא שיחזרו אחרי הניתוחים הקשים. ואחרי 3 שבועות הוא עולה עם אשתו למטוס. והוא חבדניק. יש לו אהבת ישראל גדולה. אני, יש לי חברות אחד מהם, אני יודע מה זה, זה אנשים מיוחדים שאין כדוגמתם. תלמד איתו בעל התניה, אתה לא מבין איזה מוח. והוא מספר שהוא עובר במטוס, הוא אומר, קל לזהות יהודי. יהודי קל לזהות אותו. אתה רואה על הפנים שלו, אתה רואה אותו, יהודי, לא יהודי. אומר, והייתי ככה בא אליו, ככה אומר לו, שומע שהוא מדבר בעברית כזה, והייתי אומר לו, אתה יהודי? אז אומר לי, ברור. הנחת תפילין? אומר לו, אני לא, תניח. הוא אומר, עברתי במטוס אחד-אחד, הנחתי תפילין לאנשים. כיסה של 14-15 שעות, אני מניח תפילין לאנשים במטוס. ואז ראיתי וילון לכיוון הביזנס קלאס. ולבילון הזה מי שלא בביזנס לא יכול להיכנס. אני אמרתי לעצמי, לא, אולי יושב שם איזה יהודי. עם איזה רולקס דייטונה ככה על היד. עם איזה, אני עם איזה פפיון, אה? אבל בנצ'ו, נכנס. הוא נכנס והוא שומע איזה בחור ככה, יושב ככה עם הבת זוג שלו ואומר לה, וזה. בא לה, אומר לו, צדיק, עושה לו, הנחת תפילין? עושה לו, מה זה? תפילין הנחת? אתה שייך לכאן? אומר לו, לאן? אומר לו, לביזנס? אומר לו, לא, אני, אתה יודע, חלק מהמטוס, אליהו. אומר לו, חלק מהמטוס זה לא ביזנס. ביזנס זה כאן, חלק מהמטוס זה שם, מאמי. אמר לו, נשמה, הנחת תפילין? אומר לו, אתה לא מניח את האוזן לשמוע שאתה צריך להיות מאחורה? אמר לו, צדיק שלי, תפילין הנחת? אמר לו, שמע, אם אתה לא עוזב את המקום, אני מזמין את הדיילת. אמר לו, רק תענה לי, תפילין הנחת? אמר לו, תשמע, בוא אני אהיה איתך אמיתי, כי אתה נודניק. שמעתי מה זה תפילין, אבל אף פעם לא הנחתי. אומר לו, גם בגיל 13? אומר לו, גם בגיל 13. אני, ההורים שלי הם יוצאים, ניצולי שואה, ואצלנו הדבר הזה הוא פסול. אמר לו, ולא הנחת תפילין? הוא אומר לו, תגיד לי מה, אתה לא שומע? לא הנחתי תפילין, לא יודע מה זה תפילין, גם לא מעוניין לשמוע על תפילין. אמר לו, אבל אתה יהודי. אמר לו, נו, אז מה? אמר לו, אני יכול לבקש לך טובה אחת קטנה, למה אני? תניח תפילין. אמר לו, תגיד לי, אתה משוגע? אתה לא שומע מה אני אומר לך? אני לא מעוניין לדעת מה זה תפילין, תלך אחורה. עכשיו הוא חב"ד ניקדין, הוא לא מבין, תלך אחורה, הוא לא גדל בפתח תקווה, הוא לא יודע מה זה פה מטעני זרחן מתחת לאודי קיו 7, הוא לא יודע דברים כאלה. הוא לא מניח שתי כלים איום, אם אתה לא מחזיר לי מחר את הצ'ק שחזר, אתה חוזר לבן. לא, כבר עליך, לא? אמר לו, אני יש לי שאלה עליך, אני תפילין לא יניח.
רס בן אמו לא יעזור לך. אמר לו, רס בן מי? אמר לו, רס דבטרי. אמר לו, לא יעזור לך, אני לא יניח. אבל מה אתה כל כך מתעקש שאני אניח תפילין? אמר לו, אתה יודע שמי שלא מניח ומי לא מעוניין לדעת, רק מה אתה רוצה ממני? אומר לו, אפשר שאלה לא קשורה לתפילין? אמר לו, זה ברור. מי זאת לידך? אמר לו, זאת אשתי. אמר לו, שתחיו חיים טובים ושלום לנצח, אמן. אמר לו, אמן. ואתה מה פה לבד? אמר לו, גם אני עם אשתי פה. אמר לו, אז למה אתה לא איתה? אומר לו, כי אתה יושב ליד אשתך, ואשתי נמצאת בתוך ארון מתחת לבטן המטוס. אני מחזיר אותה להלוויה בארץ אחרי ניתוח כושל. אני מחזיר אותה לתשעה ילדים שהולכים לקבור את אמא שלהם. ההוא עם כל הזה שלו הוריד את הראש. חבדניק הסתכל עליו ואמר לו, אתה תניח תפילין? אמר לו, למה? אמר לו, בהלכה היהודית יש מצווה שנקראת עונן, יש דין שנקרא עונן. עונן זה אסור לו לקיים מצוות כל עוד הוא לא קבר את אחד משבע הקרובים שלו. ואני, עד שלא יקבור את אשתי, אסור לי להניח תפילין. אתה יכול להניח בשבילי? אני לא יכול להניח. אשתי בבטן של המטוס בארון. אני תפילין לא יכול לשים לברך על מצוות תפילין. אבל אתה יכול לברך בשבילי. אתה יודע, אני לא מתפעל מזה שהבחור הניח תפילין, אלי. אליהו, אני לא מתפעל מזה שהוא הניח תפילין בסוף, זה... גם רון קובי היה מניח תפילין. גם אביגדור ליברמן מניח תפילין. אפילו רון חולדאי עם כלב בצד למאכל היה מניח תפילין. מזה אני לא מתפעל. אתה יודע מה אני מתפעל? שיהודי שבדרך להלוויה של אשתו, לראות תשעה ילדים צעקים מאמן. אכפת לו אם יש יהודי בעולם שלא הניח תפילין.